שלום לכולם וברוכים הבאים לשער דאז, הערוץ הרשמי. למי שלא מכיר, אבטאר, כשף האוויר האחרון, היא סדרת אנימציה של ניקולודיאון, המספרת את סיפורו של אנג, ילד בעל יכולות אוויר, שהאחים קטרה וסוקה מוציאים אותו ואת אפה, חיה ענקית השייכת לאנג, מהקרח. במהלך הסדרה רואים אותם במסעותיהם ובמלחמותיהם מול אומת האש. לסדרה כבר יצאה סדרת המשך על אבטאר קורה, וגם סרט לייב אקשן. אבל בואו לא נדבר עליו לעולם, כי הוא ממש, ממש, אין אפילו מילה לתאר עד כמה הוא לא מתקרב לרמה של הסדרה, או לרמת סרט טוב בכללי. בכל מקרה, ניקולודיאון הודיע שבקרוב הולכת להיות סדרת המשך נוספת, וגם סרט. בינתיים, זה מה שידוע, כי זה לא סתם, זה לא הסתכם רק בזה. ניקולודיאון הודיעו שהולך להיות סטודיו אבטאר, ובסטודיו הולכים לצאת הרבה סרטים. הנה הלוגו הרשמי של הסטודיו. אבל לא אמרו אם זה יהיה על אנג או על קורה. יכול להיות שיהיה אבטאר חדש? נחכה ונראה. תודה שצפיתם, להתראות.